אני משחק את פתחי. פתחי הוא עורך דין קומוניסט. ברגע ש... בזמן פלסטין המפלגה הקומוניסטית הייתה מפלגה לאומית. הוא התמרד והתנגד למפלגה הקומוניסטית לאומית ופרש מהמפלגה. הוא ואבא של שרה. אני חושב שהוא האמין באחוות עמים, בקירוב לבבות. אבל באיזשהו מקום, העורך דין הזה התחיל לסטות מדרכו. ועורך דין, אני לא רוצה עכשיו ללכלך על העורכי דין, אבל כל עורך דין כמעט מועד. והסתבך במכירת אדמות ודברים לא קשרים שקשורים באדמות. ואני חושב זה מה שהרג אותו בהצגה. זה התפקיד, אני מאוד אוהב אותו, מאוד אוהב את ההצגה. זאת הפעם השנייה שאני עובד עם הלל מיטלפונקט. הניסיון שלי השני איתו מאוד מעניין ומרתק. אני חושב שהמסילה לדמשק, הצגה, אמיצה מאוד, מאוד אמיצה, שאומרת דברים, אני לא חושב שבתיאטרון העברי הדברים נאמרו כמו בהצגה הזאת. בקשר לאילן רונן, זאת הפעם הראשונה שאני עובד איתו, והכבוד הוא לי. העבודה איתו הייתה ממש מקסימה. למדתי הרבה. עם איש צנוע שיודע בדיוק מה הוא רוצה. והדרך שעבד בהצגה הזאת, העניין הקולנועי, בימוי קולנועי היה בהצגה הזאת. מבחינת הצבעים, המוזיקה שליוותה את ההצגה, העניין של המיקרופונים. ויש משהו מאוד מעניין בעניין של איך העמידו אותנו על הבמה, כאילו העמידו אותנו בפריים מדויק, שאסור לזוז ימינה ושמאלה. תעמוד במקומך, תגיד את כל מה שיש לך, ובאיזשהו מקום מקד את המשחק שלנו, את הרגש שלנו, בתוך הפריים הזה. וזה מעניין, זה מעניין. כל יום אני בא להצגה, בשבילי זאת חגיגה. אני לא בא לעבוד, אני בא לחגוג.